שים את החביתה. הכנתי חביתה, אמא. שים את התונה. יש לי פה מהלפפנים שחתכתי. לא יודע מה אני עושה. מהיום. לוקחים מרח. שמים. צלח טוב. לי? טובה הפיתה שלי. חסר מלח. יאללה, אמא, רגע הטעימה. רגע הטעימה הגדול. שב בבקשה, שב. קח את הצלחת שלך, שב. אני הולכת להכניס את החביתה רגע. הנה המים שלי כאן. אני עוזרת בחצי קטנטן. כך, חיים שאת רוצה אני אחתוך לך? אני אחתוך. מלפפונים אני מצוין. הנה, קח את כי אתה הקולפן. עושה את זה כמה פעמים, אם תעשה חביתה כמה פעמים, אז תהיה מצוין. קח את הקולפן, קח סכין. תמר, אני יודע. תמר, את הפיתה שלך, מרוב שהחביתה שלך שמנה, מה שמתם? 2 ביצים. שמים ביצה אחת, לא 2. גם אני שמתי 2 ביצים. נו. וואי וואי. היא אמרה לי זה 2 ביצים. ביצה אחת, כפרה עלייך, תמר. היא אמרה לי, אני לא מבין בזה. חיים שלי, תראו את הפיתות. פיתה, תראו את המנה. אחרי ששמתי את זה. וסידרתי את זה. מה, אני לא קראתי עוד לא. וואי, וזה כל המנה. אלה נשנושים חמודים. גם, בואו נאכל. זה חבויים. יא, ששבת. נו. אמא, אבל שלי אחת הייתה קטנה. לא משנה, חביתה אחת מספיק. בחלק ביצים. תראה את החולצה שלך. אני לא יודע. אני תמיד עושה עם 2 ביצים. עוד 2 ביצים. בוא נגנוב לי גם. תמר, בוא לאכול מקושקש. אחרי, נו. זה הקשת. צבעתי שש פסים בעיניי. זה הרוח. מצד שני, מה זה? אתה לא עונה לי ככה. רגע. מה שלנו טוב. תחתוך על הצלחת. לא רוצה. אבל למה על השיש? לא על השיש, על הזה. או על צלחת או על תן שחיתוך, לא חותכים על שיש. למה? ככה. תעקבו. לעשות יש חיים לזה כמה טובים. סיבות. קודם כל זה עושה סימן בשיש. עוד דבר חלק. שני, מאיפה אתה יודע שהשיש תקי? כי זה חייתי. נכון. צודקת. ואני חייבת לעשות עוד חלק.